היום אני הולך לעשות סילבר אונלי ופון צ'אלנג', שזה שרק נשקים שהם סילבר אני יכול להשתמש בהם, ונשקים שהם כחולים, ירוקים וכל השאר אני לא יכול להשתמש בהם. וגם אני הולך להראות לכם את המקום המוחבא הטוב ביותר בכל פורטנייט. אז יאללה, בואו נתחיל. לא, למה? למה נשק ירוק? באמת, לא, באמת, סנייפר. ברוכים הבאים למקום הרוחבה הכי טוב בכל פורטנייט. סגול, וואו. הרחתי לו את כל השילד. Left. I'm sure I'm sniping. Hmm, you need some fight? Maybe this one. לא! פאק! אני שקר עוד שאני לא יכול לקחת. יש שילד, יש את השנת השילד. אתה רוצה לקחת את הנשק?
אני רוצה לציין פה. Oh fuck! Ugh! Fuck! זה וואן טאפ. אוקיי. צריך לחטוף גם שם גם. לזרוק את האקי. תחזיר, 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 מדיקי. נכון. לא! פיסטול אני רוצה את השילד הזה פוקט לאנצ'ר, באמת לא! הוא מת! אני לא! אני צריך את השילץ? אני לא הולך לשים את השילץ כשילד אחד אני לא רואה, נשים בנדג'ים זה וואן טאפ פאק פאק מוריד לי את כל ה-HP בעירה אחת הוא פגע בבטח בראש אוקיי לפני הכל אני צריך לשתות את השילץ אוקיי
בדיוק ניסה לעשות, אבל... שיגיע. יאללה איתה איזה וונטאפ לראש המשחק פשוט רוצה שאני אפסיד את כל הנשקים הכי טובים במשחק. קבלו. פאק, אני צריך לרוץ אליו. הולך להיות מת. פאק! Shield. אה, זה מישהו מאחור המקוטן. כן, זה היה. אני חושב שכן ראה אותי.
אוי נו. אוקיי. שאלה סנייפר. אוקיי, אני רואה שמילד. יש גם ילד מאחוריו. טוב, טוב. אין יור פרובלם. וואי, מספיק! פאק! הם בין מכל מקום! עזבו אותי! קצת מנוחה! רגע! איפה הוא? מה קשה להבין מה קורה אותי? לא! תמות, תמות. פאק!